הכנה לשינה. אי אפשר להגביה את עצמו ממעל להעיגול שלו. לכן האדם מוכרח לנוק מתוך הסביבה שלו, ואין לו שום עצה, אלא דרך תורה ויגיעה רבה. לכן, אם האדם בוחר לעצמו סביבה טובה, אזי הוא מרוויח זמן ויגיעה, יען שהוא נמשך לפי הסביבה שלו. בעל הסולם, שמעתי מאמר רש כ"ה, להגביה את עצמו.